יכול להביא עוד? ואני מקווה שלפחות את החג הבא, יום העצמאות, נוכל לחגוג ביחד כולנו. אני נמצא פה בשבי החמאס כבר 202 יום. אנחנו פה נמצאים בסכנה, יש הפצצות, וזה מלחיץ ומפחיד. וזה נמשך כבר הרבה מאוד זמן. ואני תוהה וחושב לעצמי עד מתי. המצב פה לא נעים, קשה, יש הרבה הפצצות. הכי טוב שיכול להיות. ואני מקווה שלפחות את החג הבא, יום העצמאות, נוכל לחגוג ביחד כולנו. אני נמצא פה בשבי החמאס כבר 202 יום. אנחנו פה נמצאים בסכנה, יש הפצצות, וזה מלחיץ ומפחיד.